קוראים לעלי, אני בן 21, אני נולדתי וגדלתי בכפר חורה. אני היום סטודנט באוניברסיטת בן גוריון בנגב, ואני עובד בתור מדריך פסיכומטרי, וגם מורה דרך בפרויקט ג'אולה במכון הנגב, הג'יק. אני לומד ספריות זולות ולימודי מזרח תיכון. מעגל החברים שלי הוא מעורב, כאילו יש לי חברים מכל מקום, וזה לא מבוסס במקום אחר, במקום אחד, בוא נגיד מוסיה. אז, וזה משהו מאוד מעניין, וזה משהו מאוד, מאוד עוזר בחיים, שיהיה לך חברים מרקעים שונות, איפה שאתה יכול לראות צבעים שונים, רגשים שונים, אפילו מבטא שונה של בן אדם. אחרי שסיימתי בית ספר תיכון, התחלתי להתנדב בארגון הג'יק, מכון הנגב. ושם עשיתי התנדבות קוראים לה שנת קהילה. בשנת קהילה הזאת אנחנו מתנדבים בצורה אקסטנסיבית בתוך החברה הבדואית. אבל כל המשתתפים הבדואים מקבלים שותפים יהודים ועובדים ביחד בחברה הבדואית. אז התחלתי שם להתנדב, והיה לי שותף יהודי. והתחלנו להתנדב בכפר לא מוכר, אל סייד. כפר הסייד הוא לא כל כך רחוק מחורה, המרחק שלו הוא פחות משלוש דקות, הוא ממש על הכניסה של חורה, והפעם הראשונה שנכנסתי לכפר הזה זה היה בהתנדבות שלי. זה לא שמישהו מנע אותי ללכת לשם, אבל פשוט אף אחד דיבר איתי על זה לפני. אף אחד אמר לי שזה מקום מעניין, אף אחד אמר לי שזה מקום לא מוכר, או ש... הוא המקום של האחוז הכי גדול של אנשים חירשים בעולם. כי אף פעם ידעתי את הדברים האלה, עד שהגעתי לשם והתחלתי להתנדב בעצם. זה השתנה לגמרי בחורה, כי בחורה הוא כפר מוכר, אז הכל אפשרי, אפשר לסדר אותו, הכל אפשר לקיים אותו, אבל שם זה באמת מאבק, ולא רק נגד החברה, או לא רק נגד בן אדם, אבל נגד הממשלה עצמה. וזה קשה.